interesse. עכשיו זה עובד, כן. השאלה כמה... אוקיי, השם פרנץ רוזנצווייג נקשר בדרך כלל עם עיסוקו עם הנצרות. אומרים פרנץ רוזנצווייג, הנצרות, כן, נוחה בגאולה, ואמרת נוסף שנוחה בגאולה, שפרסם ב-21. עכשיו, המחשבות שלו על האסלאם שמצויות באותו חיבור, למשל שהוא פרודי על הנצרות והיהדות, להגיעת היסטורי, שלא קדש דבר על העילות, ושאלה מתנהל כמו רודן מזרחי, ושירקן של דתות המזרח הרחוק מסתכם כשעשו הכנאי לאדם המערבי, הפוסט תעשייתי, לינקלינגר, המודרן, שבודהיזם הוא ניהיליזם ובודה הוא כלום, וכן הלאה, התקבלו במחקר עד לפני זמן לא רב, בדרך כלל במבוכה. למשל שהטיפול שלו בנושא שטחי ומוגבל, שאינו פרי של הבנה עמוקה של האסלאם הקנוני, יוסף שוורץ, של הטענות שלו אין בסיס עובדתי היסטורי, רוברט גיבס, שמעמיד בסיבת שאלה תקופה בגאולה בכלל, שהוא המשיך את הנטייה של הגל למקם את הרוציונליזם והשפיות בצד אחד מול כל השאר הפרימיטיבי. ז'אן קאן גם מוצאים שההשוואה שלו בין, הוא שואל בכלל אם ההשוואה בין תרבויות ודתות מוצדקת בכלל והיא בכלל אפשרית, במיוחד בשיח הפוסט-מודרני היום שנוטים לראות בקבוצות ובבני אדם תכלית לפני עצמה. או אדוארד סעיד שאומר שמשתמשים בסטריאוטיפים כדי לשלוט לצרכים פוליטיים, כן? שוורץ גם צוטט כמי שאומר שפרנץ רוזנצווייג, הדעות של פרנץ רוזנצווייג על האסלאם זה דומה לפצצה ישנה ממלחמת העולם הראשונה שלא התפצצה. בכל מקרה תיאורו את האסלאם מהדהד מן הסתם לנוכח קולות חדשים בשיח היהודי הבין עכשווי, למשל הרב יונתן מגונט שואל את השראתו לדיאלוג עם האסלאם מהרמב״ם, שרוזנצווייג רואה ברמב״ם רק מקור לגישה דיאלוגית לנצרות. יושב פה בקהל אלון, דוקטור, פרופסור אלון גולדשטיין, שגם כן מתעסק עם הדיאלוג עם האסלאם, שגם, אני חושב שרוזנצווייג אולי קצת אביב, היה אמור להביב אותו. בקיצור, מרטין ברסר מסכם שעם תיאור כזה של האסלאם, השיח הבין דתי אינו יכול להתפתח. הראשון שלקח את רוזנצווייג ברצינות היה שלמה פיניץ, החוקר הידוע שלמה פיניץ, שהתעניין במקורות ששימשו אותו, את רוזנצווייג בניתוח שלו לאסלאם, ומצא שהוא הסתמך על גולדצייר, המזרחן הידוע, והגל. ולמרות כמה השגות על הניתוח של רוזנצווייג, הוא רואה בו בעיקרון עבודה מבוססת כשקוראים אותה בהקשר הנכון. ומה זה ההקשר הנכון? ניסיונו הכללי להשתחרר ממשתת הגל, כידוע לכם, חב הגאולה, וכתב גם בקורת שלו על הגל. במקרה זה, מערכתו השלילית של היהדות את האסלאם. כן, הגל כתב על אסלאם ויהדות בין השאר, ושם הוא ממקם את האסלאם ואת היהדות למטה, את הנצרות למעלה. ומה זה האסלאם והיהדות בעיניו? רליגיון דר הבנהייט, או דתות סגל, או religion of the supply. מה זה דתות סגל? דתות סגל זה דת שרואה בעולם הזה נברא מוגבל, ולכן הוא משני, והעולם, והאדם שתקוע פה בעולם הזה, מה שנשאר לו לעשות זה להלל ולסגול לשם, לאלוהים. זאת אומרת, דת סגב, יש לה, היחס שלה לעולם הזה הוא בעייתי. רוזנצווייג רוצה להוציא את היהדות מהמשוואה הזאת של הגל ולעמידה שווה ושווה מול הנצרות, כפי שאנחנו מכירים בהקשה של הנצרות כבר מול. אוקיי, במקביל לביקורת הנ"ל, התפתחה גם מגמה לאיזון התדמית השלילית הזאת, שבולט אצל מתיאס למן, שטוען שמחקרו של רוזנצווייג הוא אינטליגנטי, שראוי להתייחסות מתאימה, למרות שהאסלאם הרבה פחות הומוגני מכפי שהוא מוצג אצל רוזנצווייג. חוקר נוסף, פואן קריסטאודו, שרואה בביקורת של רוזנצווייג דבר לגיטימי ואפילו מתבקש, משום ציטוט שאין שום דבר שרוזנצווייג אומר שאינו ברור לכל מי שקורא את הקוראן בתשומת לב. ועוד אחד שקוראים לו דוד גולדמן, שבמאמר אינטרנטים שלו הוא לפעמים מציג את עצמו כשפנגלר, רואה ברוזנצווייג אפילו נביא, שבישר על מלחמת הציביליזציה שמתחילת היום לכאורה בין מזרח וערב, אסלאם. גולדמן מתייחס למה שנקרא כתביו הפוליטיים של רוזנצווייג על האסלאם, כן? יש את ששת הדיונים שלו בחלק השני של הכוכב, שזה יותר תיאולוגי, ויש לו כתבים שהוא כתב לפני זה, הוא כתב... עוד שהוא היה בצבא, הוא הרצה, זו הייתה הרצאה הראשונה בחיים שלו לחיילים, במוצב שם על מוחמד והאסלאם. והוא גם הספיק לכתוב איזה שניים שלושה מאמרים.
שניים תחת הכותרת מצודניקוס, גלובוס ועוד משהו. אז הוא מתייחס לזה. שם הוא באמת מדבר כמבקר תרבות, מדבר על טורקיה, מדבר שטורקיה תתחלק למזרחים ומערבים בתוכה, והיא תהיה הדבר האחרון בעצם שבמלחמה הזאת, הגדולה, שתתחולל. דברים שאתה רואה אותם היום, אבל אני קצת פגוע. לא משנה. אז עכשיו, לפי יוסף שוורץ, הוא גם יוסף שוורץ, אוקיי, סליחה. תת מחלוקת התגלה גם סביב הבחנתו של פינס שרונצווג למד מהגל על האסלאם. כן? יוסף שוורץ אומר, רונצווג לא יודע שום דבר, הוא לא פתח את החדיס בחיים שלו, לדוגמה. הוא למד מהגל על האסלאם. יוסף שוורץ טוען שרונצווג, העניין שלו באסלאם התחיל, כמו שאמרתי, כתב הפוליטים שהוא כתב לו בבלקן, לפני שהוא כתב את כוכב הגאולה, ובמהלך, בכל מקרה לפני כוכב הגאולה, הרבה לפני, זאת אומרת, בלי שום קשר לעגל. לעומת זאת למן, מתיאס למן טוען כל עניין הספק, כל המחלוקת הזאת, כן למד מעגל, לא למד, כן הבין, לא, לגבי מקורות השפעתו, אינו מוריד מעצם החידוש של מחקורו שמעוגן בפילוסופית ההתגלות שלו, באופן עקבי, וזוהי אחרת ביקורת מקורית. כן, למן אומר, תעזבו אתכם. נכון, בסדר, יכול להיות שהוא למד מעגל, אבל זה לא מה שמעניין שם. מטרת ההרצאה שלי כאן היום היא סקירה, אני מסתדל לעשות את זה כמה שיותר מהר, אני מסתדל להספיק, של התובנות מרכזיות של רוסנזוויג לאסלאם, אני לא אספיק את כולם, יש לו 6 דיונים שם, אני אגיד את הדברים העיקריים, ולחתום בדיון קצר על שאלת המקום של הגישה שנויה במחלוקת הזו, בשיח העכשווי שנקלט על ידי אווירה פוסט-מודרנית של פוליטיקלי קורקט. מה אני מתכוון כשאני אומר פוליטיקלי קורקט? כשאנשים אומרים, לא, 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 עזוב אותי, אני רק דברים פוזיטיביים רוצה לשמוע. או פאנישמנט, עולם הבא, לא, עזוב, עזוב, עזוב. לא משהו, ביקורת. רוסנצוויג. בעיה לשים נקודה בסוף משפט היום. הטענה העקרונית עכשיו אני עובר לתובנות עצמם. אז הטענה העקרונית שעוברת דרך כל הדיונים שלו של רוסנצוויג על האסלאם הכוכב, היא שמוחמד מצא את רעיון ההתגלות מוכן לפניו, כמוצא מציאה, וקיבל אותו כאדם, כקבל אדם דברים מוכנים לפניו. מה הוא רוצה להגיד? הוא רוצה להגיד שהנצרות ויהדות ביררו את המחשבה היוונית והתעלו מעבר אליה. ומוחמד אימץ את המסקנות שלהם מבלי התהליך, זאת אומרת, האסלאם, או מוחמד, לא הלך דרך הפילוסופיה היוונית, אלא ראה מה המסקנות לזה, לקח אותם וזה. עכשיו, מה זה, מה נפקא מינה, כן? שבהמשך של התיאולוגיה שהתבססה על מוחמד, כן? נגיד, בימי הביניים, כל הפילוסופים המופרעים, איבן בג'ה, ואיבן רוץ, ואיבן סינה, שאוהבים לצטט אותם, והפילוסופים המוסלמים, והפילוסופים המוסלמים. רוזנצוויג אומר שהמוסלמים המאוחרים האלה התעסקו בפילוסופיה היוונית ופירשו אותה. והם פירוש מאוד מאוד חשוב מבחינה היסטורית, אבל הם לא פרצו מעבר לה. כלומר, הם מדברים כמו תיאולוגים, אבל הערך שלהם, אומר רוזנצוויג, מסתכם רק כפילוסופים ופילוסופים. והתיאולוגיה שלהם, סו כל, היא פילוסופיה שמתפקשת לתיאולוגיה. אפשר להתחיל. אז ככה, אז אומר רוזנצוויג, שאולי מוחמד חסך בכך אולי ממעמידיו מעמד, זה שהם לא בירו את הפילוסוף היווני, או את הפילוסוף העתיקה, אך במחיר הותרת האסלאם הוא מופע חיצוני, כלומר הוא מחזיק במושגים נכונים, הוא מבין מוחמד, יש עולם, אדם, אלוהים, אבל ללא הבנה של היחס. המונולוגיות של הקוראן, לפי רוזנצוויג, העובדה, עכשיו אני מתחיל עם התובנות שלו תכלס. לפי רוזנצוויג, העובדה שהאסלאם אינו דת התגלות אמיתית כבר מתחילה, זאת אומרת, לא דיאלוגית, לא מושגים שלו, נחשפת כבר באופן קבלתו של הקוראן. ציטוט, ההתגלות אל מוחמד פותח אותו מילה קרא, מראים לו דף של ספר ולילה התגלות. ואשר לישו, הוא לא הניח למאמינה דבר אחד בכתב. הספר שנשלח מן השמיים, וכי יותר מזה אפשר להתרחק מן הדימוי שאלוהים יורד, שהוא נותן מעצמו, שהוא מוסר עצמו לאדם, שבתו במרום, ולאדם הוא נותן ספר. מה הוא אומר פה רוזנצוויג? רוזנצוויג אומר שמשמעות ההתגלות היא לא שאלוהים עשה את שלו, יושב לו שמה, זורק איזה ספר לאנשים, עם איזה טקסט היסטורי, מושלם, פעם הנחית אותו, ואומר, תסתדרו. בלי פירוש, מה, מי, מו. אלא בדומה לבוגו הוא רואה בכתבי הקודש, רוזנצוויג, דבר אוראלי, לפני שהוא ספר. הטקסט הוא פתיחה בשיחה. התגלות אמיתית, אותנטית, זה כניסה לשיחה. כגון הפנייה לאלוהית לאברהם, ביום הרגועים לאברהם, גם לרגעים, שעל הקורא להמשיך אותה בחייו.
האקטואלית של ההתגלות האלטרנטית היא בזכות, היא נשארת בזכות האוראלית, ולא רק בשפה אלמנט לספר. ואילו המתאסלם, שפותח את הקוראן, הוא תח שותק וקנוע. והחלל שיותיר הדיאלוג שלא היה מעולם, מתמלא, כפי שנראה, בדברים אחרים. משמעות הנס, קטגוריה הבאה. האסלאם רואה בקוראן נס בפני עצמו, מבחינה זו שהוא יצירה אנושית. היופי שלו, השלמות שלו, הסגנון וכו'. אבל רוזנצווייג מחלק בין נס לקסם. נס הוא לא דבר בלתי מוסבר, אלא אות, ציישן בגרמנית. מה הבעיה? מה הפירוש? שמנבא את העתיד, הוא מבטא בכך את ההשגחה האלוהית, למשל. דוגמה, חשוב למספר למקראי לציין שדבר התרחשות יציאת מצרים נמסרה כבר בנבואה לעברה. כמובן, בטיפולוגיה והפרסיגורציה הנוצרית מדובר על כל אירוע, כמעט זה משהו שמתרים, צפון בו כבר דבר הופעתו של ישו המשיח. ואילו הקוראן אומר, עוד לפעמים, הוא כמו תלמוד שאין לו מקרא בבסיסו, הוא ברית חדשה ללא ברית ישנה שצפתה את הופעתה. לפי רוזנצוויג, הפעיליות והקסם, שהאסלאם מתייחס ככה לקוראן, זה בעצם משהו מודרני. למה? מפני שלנו, כמודרנים, שמושפעים מהמדע, אנחנו פוסט-מילטונים, פוסט-קרוויניסטים, נבנה, נראה היום, שיש צורך בחוק טבע, בתור רקע, שיבלוט עליו הנס. אומרים, הנה, תראה, שבר את חוקי הטבע. כלומר שהוא חרא. אבל עבור התודעה של אותם הדורות בתנך, הייתה ניסיותו של הנס מעוצב במשהו אחר. כלומר, ברור שהוא חרג ממנהגו של עולם. החיה זה נחוץ רק לעשות רושם. מקומי. אבל הדבר העיקרי בו שמשך את אדם להאמין בו, זה לא היותו תופעה ללא הסבר, אלא שהוא ביטא את ההשגחה, הבטחה שקוימה. נס ונבואה הולכים איפה יחד אצל רוזנצוויג. הראיה לפי רוזנצוויג שקסם ועוד מצויים במישורים שונים שהתורה אומרת, מכשפה לא תחייב, ואילו את הנביא נצירה לחקור. מה הוא אמר? מתי זה עבור? כלומר, יש כאן הערכה שונה לגמרי. לפיכך, גם אם נאמר שהגימור היופי והאושר של הקוראן למען אנושיים, אומר רוזנצוויג, זה טענה רק לסמכות, זה רק אוטוריטה פה. טענה פוליטית ריקה מבחינה תיאולוגית. נס דתי הוא איפה דבר לא מובן, ולו רק, הוא דבר מובן, סליחה, ולו רק באופן סובייקטיבי, בתוך מסגרת השפה של האמונה. אבל באסלאם, אומר רוזנצוויג, הוא לא מובן גם בשפת האמונה שלו. מכאן שהקוראן הוא לכל יותר מעשה קסם, אובייקט מגי ומוחמד מחברו, לא היה יותר, לא היה נביא אלא קוסם. אלמנט אהבה, בקטגוריה הבאה, לפי רוזנצוויג, אלוהים נתן את עצמו לתוך, נותן את עצמו עדיין, לתוך הרגע באקט של אהבה ללא גבולות. אפילו ישכח ברגע הזה את כל השאר, הוא יעם בסוף את כל העולם, מהפרטי לכללי, זה מהלך הגאולה. אחד אז הוא חייב לאהוב כל אחד בנפרד, זה מהלך הגאולה. לעומת זאת, אהבתו של אללה היא אוניברסלית, גרמנית אל ליבה. מה זאת אומרת? במובן זה שהיא ניתנה מראש בבת אחת, ולתמיד, לכלל האנושות, לא רק לערבים. כיוון שהיא מרחפת לגבוה, החק, ומקרינה במהירות דעו לכל הזמנים ואנשים, אין גם מקום למערכת אישית. כי אי אפשר להגביר אותה, היא גם לא יכולה להיות שופעת יותר. בקיצור, האסלאם אינו מכיר נפש נאהבת ולא אלוהים אוהב, ולמעשה אללה מגלה את עצמו יותר כרחמן. אבל לפני שאני זה רוצה להגיד משהו, זאת אומרת, מה שרוזנצוויג אומר פה, שההתגלות, האהבה, באסלאם דומה יותר לבריאה, לאקט הבריאה ביהדות ונצרות. למה? היא ניתנה בפעם אחת ולתמיד. בהשגחה שאני לא אדבר עליה עכשיו, בהשגחה, שאני אדבר על ההשגחה, על הקפריזמיות של אללה, ושם הוא אומר את המשפט המפורסם שאללה הוא רודן מזרחי, אז זה בדיוק הפוך. אללה משגיח כמו שאלוהי המקרא מתגלה. זאת אומרת, יש לו השגחה, יש לו בריאה פרטית. הוא בורא כל פרט בנפרד ומשגיח אליו, שולט עליו כמו משטרה חשאית, כמו יוצר על מוצר. כך הוא בורא כל דבר, אבל אין קשר בין הדברים. אין קשר, הוא בורא, והם רואים בזה נס, והם רואים בזה... זה התגלות. ביהדות ונצרות, ההשגחה הפרטית, מה כל אחד עושה וזה וזה, זה מגיע בהתגלות. אבל הבריאה היא אלוהים בורא באופן כללי, הכל בבת אחת. צריך באסלאם זה הפוך. זה הביקורת שלו. אומר רוזנצוויג, אהבה באסלאם, יותר טוב שנדבר על רחמנות. הרי תסתכלו, לראיה, כל סורה בקוראן פותחת במילה רחמים, המילה רחמים מופיעה שם, שאללה הוא רחמן. אז אומר רוזנצוויג, בוא נגיד שאללה הוא רחמן. אומר רוזנצוויג, אבל רחמים זה לא אהבה, כי אהבה מחפשת להיפגש עם אנשים, מחפשת דיאלוג, והמרחם אינו מצפה במיוחד לתשובה, אם מישהו אחר עליו.
המשמעות של זה, מה המשמעות של האוניברסליות הזו, של האל-ליבה הזה? היא שאלה עשה את שלו. כן, בתיאולוגיה המוסלמית, אומר רוזנצווייג, התשובה הזאת כבר מוכנת לשליפה. אללה עשה את שלו. הוא שלח נביאים לכל העמים, לא רק לעמו של מוחמד לערבי. והם אלה שדחו אותם. אומר רוזנצווייג, כדי לבסס את הרעיון הזה, התיאולוגיה המוסלמית המציאה את מה שהוא מכנה הפיקציה הזאת, שהאדם הראשון, האבות, נביאי ישראל, והם שהוא היו מוסלמים מאמינים שלימדו את האסלאם, אבל העמים, זה הפרטם לא קיבלו את זה. אני נתתי, אני עשיתי שלי. בניגוד לעגל, שראה דווקא בעובדה שאללה לא תפוס על עם אחד, ביתרון על היהדות, רוזנצווייג רואה באוניברסליות הזאת חיסרון, משום שכיוון שהיא אינה אישית האהבה שלו, אללה אינו יכול ללכת לפני העם, על משקל הפסוק מעמוס, שלו ולומר בפניהם שהוא בחר אותם מכל חטאיהם. למה? משום שהרעיון שחטאי האדם ראוי לאהבת האל ביהדות והנצרות, שהוא מסוגל לגבות חיל. לגלות חיבה לחושה האנושית, גם לתחושה האנושית. ולפעמים הוא בוחר אנשים מסיבה הזאת, לדוגמה משלי, את יהודה ודוד. ציטוט של רוזנצוויג הוא ממידת הנבנתנות אלוהית שזרה לאל של מוחמד. עכשיו, גם אלוהי היהודים הנוצרים הוא כמובן אוניברסלי, אבל לא בצורה אבסטרקטית. יש לו יחס אקטואלי לעם מסוים, ועוד לפני כן בבריתות האישיות שקראתי מהבות. כשל החזרה בתשובה והמרת האהבה בחובה. בניגוד למהפך התשובה ביהדות ונצרות, מה שנקרא די אינירה אונקר בגרמנית, כן? שמתבטא בשלילת האוטונומיות הסגורה, הטרגית של הפגני, והיפתחות והחירות של אלוהים והזולת, כלומר ממרדנות עצבנית לשלווה נפשית, שלפי רוזנצוויג הסוד הגדול ביותר של האמונה, באסלאם חסר השלב המכין הזה, הדיאלקטי הזה. חסר הדיאלקטי הזאת. תהליך ההתאסלמות, אומר רוזנצוויג, אינו משנה משהו פנימי באדם, שום דבר באדם. הוא נשאר אותו מרדן ואותו, תכף נראה גם היפראקטיבי. אלא רק, זה רק מהשפה לחוץ, בהודעה שאלה קיים, פרסה. קיים, נחמד. דיאלוג אין פה. ויש, מה? קיים, ויש חובה קבועה מכאן ועלה להפיץ דבר סמכותו בכל העולם. כלומר, האסלאם מסתפק בקנייה חד צדדית לאללה. רוזנצוויג, אם שמתם לב עם הדיבור פה עכשיו, הוא הולך לפי המסורת היהודית הארוכה מאוד של אלוהים, של כניסה בדין ודברים אלוהים. התחיל, אם אתם רוצים כבר בתנ״ך, אצל איוב, כן? רוזנצוויג אומר, גלות זה דיאלוג. לא, תן לי ספר, שלום, תסתדרו. כיוון שאין כאן פנייה למישהו ספציפי, אז אמרנו, האסלאם מסתפק בקנייה חצדית לאללה. כיוון שאין כאן פנייה למישהו ספציפי, אללה לא פונה למישהו ספציפי בזמן ספציפי, גם המוסלמי מצידו אינו נפתח לקבל אהבה, אלא ממלא את הווייתו שנשארת מסוגרת, כמו הפגני, בחובות על גבי חובות שכאילו נכפו עליו. זאת אומרת, היחס בין אללה למוסלמי הוא לא יחס של אהבה, אלא של עבד אדון או יוצר ומוצר. איפה הייתי? בעוד של היהדות והנצרות יש... בעוד שליהדות והנצרות יש חזון משותף על עולם מאוחד באהבה שהבסיס שלו הוא אהבת הרע כאלמנט המכונן של האלוהים. כלומר, הרמוניה חברתית לא פחות חשובה מקירוב האדם לאלוהים באקומניות הנוצרית ובשיחיות היהודית. באסלאם שבו מושם הדגש על הסגידה, לא אהבה אלא הציות, גאוזם כאלה בגרמנית במקום, והחובה אמורה לקדם את המלכות של אללה בעולם על ידי ג'יהאד. כך מתקדמת למעשות על הדת הזאת. היא כובשת עוד אזור ועוד, ראיתם את דש? כך היא מתקדמת, זה לא חבר לדבר. תודה רבה. רוזנצוויג מחלק איפה בין אידיאל האדם הקדוש, הנוצרי והיהודי, שקשוב בדרכו להצעתו המתחדשת של אלוהים, לבין אידיאל החסיד המוסלמי, שמעשה בתוצאה של ציות אוטומטי לחוק היסטורי אובייקטיבי שהונח בזמן מן הזמנים, ודרכו מצטמצמת להפצת מסר חד פעמי וחד משמעי, הג'יהאד. בדומה למקרה של עגל, רוזנצוויג מעביר כאן את האשמתו של קאנט, של קאנט דווקא את היהדות שהיא דת אטרונומית לאסלאם, כן? אמרנו שהוא התעמת עם עגל, שהשווה אותה לאסלאם, למטה, יחסית הנצרות, פה עם קאנט. קאנט אמר שהיהדות זה לגליזם אטרונומי, רוזנצוויג אומר לא קאנט, זה האסלאם, יהדות לא. גם אסביר את זה בכוכב, אני מבחינה משפטית, אין כרגע זמן להיכנס לזה. עם זאת, רוזנצוויג מפתיע והצביעו על כך שבימי הביניים לפחות, באיזו תקופה מסוימת, הרבה זמן מסוים, האסלאם היה אומני יותר יחסית למנהגי התקופה, לרבות הנוצרים. למשל, הוא דרש סובלנות הרבה לפני שאירופה הנוצרית בילתה את זה, בהומניזם. מה גם שהפרשנות הנוצרית לאהבת הרע, בדרך כלל לא עמדה בקנה אחד עם תפיסתה השטחית של הכנסייה את המושג מלחמת אמונה ומשפטי הכופרים שלה.
כן, היותו של האסלאם דת חובה, אז בעצם האסלאם זה religion of duty, כן? אין פה דיאלוג, החלל הזה התמלא ב-duties upon duties of obligations, כן? היא לפי רוזנצווייג לא רק פלפוליוני, כי להעלת החובה בציות לכדי ערך עליון יש השלכה מוסרית בכך שהיא הופכת את האתיקה המוסלמית לפגנית. הדגש על קנייה והתבטלות להעלה נראה אולי כמו שלווה של נפש, אבל זה לא כך, אלא רק מחווה, מחווה כלפי חוץ, כלומר רצון לכיבוש. מילואי החובה עליה אינן עניין סמלי בלבד, אלא נועד להמרת בפני עצמם, ההישג, שלפי רוזנצווייג זה סוג של אתיקה פגנית, שהוא מכנה אתיקה של ההישג, אתיק דר לייסטונג. מה זה לייסטונג ברמנית? אספק, כמו כוח סוס. כן? האדם חייב להשיג כל הזמן הישגים, זה מין מנטליות כזאת, שיש מישהו שאומר לו, נו, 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 מה הספקת? נו, נו, נו. אתיק אוף פרודוקטיביטי. יש מישהו שאומר שזה הביקורת של האמריקאים או של היפנים. אתם יהיו too productive, אתם לא יודעים איך להירגע. וגם שנצרות על יהודים, אתם לגליסטים, אתם כל היום. זה מה שאומר על האסלה, אתיק דרה, שזה אתיקה שהייתה רווחת אצל הסטואה השוקה, כששקע בזמן האסלה, או בנאופגניזם של הווירטו שעדיין קיים היום. שמה קורה? במקום ש... מה קורה שם? עירת שמיים, שהיא המדד האמיתי להישג הדתי, הפכה בהם להישג עצמו, שנמדד לפי קושי ועוצם, זה ממש, זה נפלא. לפי קושי ועוצם המעצורים שנדרש היה לגבור עליה. זאת אומרת, קנה המידה באתיקה של ההישג, אתיק ללסטינג הזה, באסלאם, להערכתו של מעשה מוסרי, ומידת ההכנעה להלאה שדרוש לבצע אותו. ככל שתראו שם מידה, ככל שהוא יהיה יותר קיצוני, כך הוא יהיה יותר צומח. זאת אומרת, כל מעשה נמדד פה לעצמו, בעוד שהוא באמונה אותנטית, יהודית מוצית, המעשים הבודדים הם סך הכל סימנים למצב הכללי של הנפש. זאת אומרת, היא נאמנה, מה כוח התקווה שלה וכו'. סיכום, לקראת נקודת מבט קיומית. אפשר לי כמה שם? אני מזרז מאוד. שתי דקות. אוקיי, רוזנצווייג סיכם את רפואו של האסלאם. לא יכול להיות לבאור, אסלאם כובש שאתה נותן לו שתי דקות. אז אני מגיע לסיכום. אוקיי, רוזנצווייג סיכם את כל מה שאמרתי לכם עכשיו. אני לא דיברתי פה על שני דברים. יש לו עוד השוואה של האסלאם גם לפילוסופיה היוונית, לפילוסופיה המודרנית. הוא משווה בין רעיון הקליפה המודרנית לרעיון האימאם, שתי דוקטורינים באסלאם. שהמיוחד בהשוואה בדיון הזה, שזה פעם ראשונה שהוא משווה לאסלאם לפילוסופיה המודרנית, ואת ההשגחה והבריאה שרמזתי עליה קצת, כי אין לנו זמן. רוזנצווייג סיכם את הסוגיה של האסלאם מבחינתו כמקרה מוזר של פלגיאט היסטורי. בניגוד לריאל ורמב"ם שראו בו דת קרובה באסלאם, דת קרובה יותר ברוכה ליהדות מאשר נוצרות, האסלאם הוא לדעתו מונותאיזם אלילי, שלדעתו זה מושג פרדוקסלי, אבל מה לעשות, הוא מבטא הכי טוב את מה שקורה שם. וממילא שבידוע האמונה של המוסלמים, שאללה הוא אלוהים, איך הם אומרים את זה? אלה, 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 אלה. הערבית שלי, הוא דווקא ביטוי של אימונה. כי מה הוא אומר שם? Ein Unglaubens bekenntnis. שגם, הוא מצטט את קוזנוס, פוקולס קוזנוס, שאמר שהיה פולמיסט גדול נגד האסלאם. שקוזנוס אמר גם עובד אליל. המושגים שלנו, גם אתאיסט יכול להגיד את זה. אלה, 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 כן? למה? כי אין כאן וידוי על אלוהים מתגלה. אלה על אלוהים, מסתר. עכשיו, המטרה שלי בסיכום כאן היא לא לחוץ משפט, המטרה שלי פה, אני בסיכום כאן, היא לא לחוץ משפט על סוגיית רוזנצווייג והאנשים. משפט יפה פה בדעות, הראתם להם שזה נתון להם שנוי מחלוקת, או שטויות לפה, או שטויות לפה. כי אני לא חושב שזה חד משמעי. אני יכול לדוגמה להסכים עם כאן, שהוא קרא, הקריאה שלו של גולדטיצר הייתה קצת סלקטיבית. גולדטיצר אומר, תשמעו, מוחמד נכון לא היה כל כך מקורי, אבל הוא היה רפורמטור במושגים של ערבים. ורוזנצווייג השמיט את זה, את הפרגון של גולדטיצר מן דבר. אני גם יכול להוסיף מעצמי על מבקרה ולהגיד שאדון רוזנצווייג, למה אתה חושב שלמוסלמים אין זמן קדוש כמו ליהודים? למה אתה חושב שמעגל השנה של החגים שלהם לא מחיה אותם? אפילו מבחינה פנומנולוגית רוזנצווייג, כן? וכולי. מצד שני, האירועים הקטסטרופליים ששמו של האסלאם נקשר אליהם בעשורים האחרונים, אתם יצרו אווירה שהסימפתיה של קריסטאודו וגולדמן לרוזנצווייג לא נשמעת לי כל כך מופרכת, גם לא קיצונית. אני יכול לחשוב בהקשר זה על גישתו של בובר, לפיו, שהוא יישם אותה על הנצרות, לפיו תוכחה היא חלק מהדיאלוג, ולא רק אפולוגטיקה.
משום שאני סבור שגישה בין דתית שטוענת שיש להשאיר את המחלקות התיאולוגית מחוץ לדיון, זה דבר שלמדתי מדוקטור אלון גולדשטיין, מחוץ לדיון ולהתחיל מהמחנה המשותף של כל הדתות, היא אשליה. אז לכן אני חושב שיש לחלק, עכשיו מה אני אומר? אני אומר שיש לחלק בין היבט סמנטי, קריאה סמנטית של הדעות של רוזנצוויג בכוכב, לקריאה שקשור, מה שאני מכנה, שקשורה, שחורגת מעבר לסמנטיקה, שקשורה לפילוסופיה שלו בכללותה, כן? מה אני מקבל סמנטי? יש משפט, ממרחק תביא לחמה. מבחינה סמנטית, גברת אחת מביאה את האוכל שלה ממקום רחוק. מבחינה פואטית, לא סמנטית, מרחק זה שם של מקום שנמצא כמה סנטימטר ממנה. אותו דבר פה. סמנטית זה כמו, יכול להיות כמו קריסטאודו וגולדמן, שחושבים שלמרות הפרובוקטיביות שלו, השיח החשבי לאסלאם יכול להרוויח משהו אם ייקח בחשבון נקודות מסוימות שרוזנצוויג פתח לדיון בפשט לפני 100 שנה. והתובנות שחוגות במישור הזה, שמעוגנות בגישה הדתית שלו בכללותה, לדוגמה, אקזיסטנציאליזם דתי, פנולוגיה, פנולוגיה. עכשיו, החולשה של הרובד הסמנטי הוא שגם אם הוא אדקוויטי למציאות, מה שנקרא ריאלי, כפי שטוען למן, עלינו להשתחרר מקטלוג של דתות, גם מדתות סגב של הגה וגם מדתות גלוב של רוזנצוויג. האסלאם אינו סטטי, ולכן לא ניתן לתאר מוסלמי אידיאלי אחת ולתמיד. פוטנציאל השינוי מזומן למיומדו. להיבט זה, אני טוען, התייחסו רק מתיאס למן, שהפנה תשומת הלב לכך שהביקורת של רוזנצוויג שיחת הדעת מהחידוש שתמון בעיגון של הניתוח שלו בפילוסופיה והתגלות המקורית שלו, וגולדמן שטוען שהחישוב היותר גדול של רוזנצוויג, שהוא בעצם האתגר האמיתי של הדיאלוג האידיאולוגי עם האסלאם כיום, שכהוגה קיומי הוא הראה שהפער בין המזרח היהודי נוצרי והאסלאם הוא יותר מאשר עניין היסטורי, כמו שבדרך כלל מטפל בו, רואה בו המחקר הדתות ההשוואתי, ונסה להבין אותו. במקום זה הוא הציע קטגוריה אחרת, קיומית, מפרספקטיבה של האדם הבודד, שחושפת שלב חסר ביחס בין המוסלמי לטרנסצנדנטי. האסלאם הוא אמנם דת מונותאיסטית שמייחדת את האלוהות אפילו בקנאות, אך רוזנצוויג לא השלה את האסלאם ומונותאיזם של היהדות הנאצית, הוא השווה אותם מול מושג ההתגלות שלהם. וזה למן וגולדמן שמו לב, כי המאפיין המרכזי של האלילות לשיטתו הוא לא פוליטאיזם לפי רוזנצוויג, אלא יותר מזה זה הזרותה לאלוהים מתגלה שואף. ובראייה זו הלאה הוא אמנם אל מרחם, אך מתנהל מול האדם כרודם לפי גורל ומקרה, כמו שאר האלילים הפגאנים. פרספקטיבה זו פותחת לדעתי שיח אחר. כלומר, תיאולוגים מוסלמים פרוגרסיביים כיום, כמו אני ג'אר וכמו אני רוצה להתחיל למנות אותם פה, שלא יערבו אותי, כיום יכולים ללמוד מרוזנצוויג על אהבה, במקום לראות בו הוגה מסוכן שפתח מלחמה על האסלאם. במקום לשאול אם הוא הכיר את האסלאם בכללותו, תשאלו את עצמכם, אתם מכירים את המחשבה הרוזנצוויגית בכללותה? למשל שמאבחנה שלו שהאסלאם הוא הומני וטולרנטי יותר מאירופה הנוצרית בתקופה מסוימת, מוכח כבר שהוא לא היה אסלאם אותו. אסלאמופוב לא נותן מחמר קומפלימנטים לאסלאם. למן מציין שרוזנצוויג הוכיח כאן, בהבחנה הזאת, שהוא ידע להפריד בין קלישאות תיאורטיות ולמציאות. מה שנכון, נכון, כמו שאומר. ולמי שחשב לגייס אותו בהקשר הישראלי-ערבי, רוזנצוויג, בלשון המתה, לא היה חסיד נלהב של הציונות. תודה רבה. מצוין, אז יש לנו מעט זמן, אבל משהו לשאלות, לתשובות. אני שומע שני דברים ממך. אני שומע שלמעשה רוזנצוויג קורא את האסלאם כמו שנוצרים, ציינת את קאנט, אבל זה לא רק קאנט, אלא קאנט, הגל ואחרים קוראים את היהדות. זאת אומרת, יש למעשה איזה תסביך של מי שמקבל מצד אחד ואז הוא מחזיר את זה מצד אחר. האומנם. שאלה שנייה. כמה הוא הכיר את האסלאם? בהערות האחרונות שלך דיברת על כך שהוא מכיר את הצדדים ההיסטוריים. כמה, מה אנחנו יודעים למפגש שלו עם מאמינים להבדיל מספרים? עם מה? מאמינים מוסלמים להבדיל מספרים. אוקיי, לפי המכתבים שלו, תיעוד, מכתבים להורים שלו, מהחזית, אז הוא מספר לאמא שלו, להורים שלו, שהוא הסתובב שם, הוא הגיע לאיזה מקום, והוא ניסה אפילו להיכנס למסגד, איזו תפילה, ובדיוק לא היה שם אף אחד, הוא הלך לנחל, לאיזו סרחנות, וחיכן ספר של אל-גזאלי, ובדיוק לא היה לו, הוא חתר למגע עם מוסלמים. כמובן, בואו לא נגזים, והמגע, גם אם היה לו, ויש לו כמה רפלקשנס על איך שילדים מוסלמים מדקלמים את האסלאם,
ועד אל התלמוד. גם אם היה לו מגע עם מוסלמים, זה ודאי, ודאי, ודאי לא המגע האינטימי והדיאלוגי שהיה לו עם נצרות ומוצרים, כולל המזרח הרחוק. גם אם הוא פגש אי פעם בודהיסט שלא כתוב באף מקום, זה לא היה כל כך קרוב ואינטימי. לגבי השאלה השנייה שלך, מה שאלת? למעשה הוא עושה לאסלאם מה שהנוצר עושה ליהודים. גילה ניג'אר, כיוונת לדעת גילה ניג'אר. גילה ניג'אר אומר שמה שרוזנצוויג עושה עם הבורות שלו באסלאם, הקנוני, שהוא עושה לאסלאם מה שהיידיגר עשה ליהדות. עכשיו, כשאתה קורא מה שיש להגיד, הניג'אר אומר שאתה קורא את היידיגר על היהדות, הדבר הראשון שאתה עושה זה אתה הולך להשמיד יהודים. הוא אומר, רוזנצוויג זה הקריאה להשמיד מוסלמים. עוד, כן. חצי שאלה בהמשך לשאלה שנשאלה קודם. האם הכיר, התקופה הזאת של תחילת המאה היא תקופה של רפורמיזם אסלאמי. מאוד מעניין ומאוד מוכר בעולם הרעיונות במזרח התיכון. השאלה אם זה הגיע איכשהו גם לרוזנצוויג. אני חושב שלא. וולצ'יר, שהיה מזרחן, כתב להקדמה ברנרד לואיס. הוא אומר, בזה אני מסיים. ברנרד דויס אומר שגם גולצ'יר, כמה שהוא לפעמים מפרגן לאסלאם פה שם, גם גולצ'יר מדבר על האסלאם בצורה מרוחקת מאוד. לדוגמה, הוא מתייחס, מייחס למוחמד את האופרשיט. הוא אומר מוחמד המחמד, מבחינת מוסלמי ששומע את זה יצא לו אוזנה. או הוא מדבר על השפעות טרום מוסלמיות. מבחינת מוסלמי ששומע את זה, השפעות טרום מוסלמיות זה כמו להגיד שיש השפעות טרום אלוהיות על אלוהים. אומר ברנרד לואיס, ככה דיברו אז. זה היה סגנון שמתאים לתקופה שלו. אני עושה, ואגיד לך, שככה דיברו אז. רוזנצוויג, שבא מאותה סביבה תרבותית, פחות או יותר, אותו קריקולים, גם כן, דיברו על האסלאם והבודהיזם בריחו, שולפי מעצבן. הוא יכול לעצבן מוסלמי. תודה רבה לכם. תודה רבה. המרצה הבא.